הבחירות לרשויות המקומיות התקיימנה בעוד שבועיים. אחת המגמות יוצאות הדופן הפעם היא הגידול הדרמטי במספר הנשים שמתמודדות על רשות הרשויות המקומיות. על אף שהנתונים מאוד רחוקים משוויון, יש מי שכינו זאת המהפכה הנשית. האומנם? בבחירות הקרובות מתמודדות נשים על רשות רשויות מקומיות ולמעלה מ-40 יישובים. רבים מקווים שריבוי הנשים יסייע לקידום מעמד האישה ולחברה שוויונית וצודקת יותר. אבל האם מה שעשוי להיראות כמו פריצת תקרת הזכוכית אכן מאיים על ההגמוניה הגברית? אני בטח, אני רק על הבחורות נאור. אני לא מעניין אותי, לא אסעור ולא פדלון. מאוד רוצים אישה. עכשיו אני אומרת להם, חברים, זה נורא נחמד ואני שמחה שאתם רוצים אותי בתור אישה, אבל מצד שני, יש לי כל כך הרבה דברים אחרים, קישורים אחרים שבזכותם צריך להצביע לי, שאני לא רוצה שזה ייחשב כאילו אישה ובגלל זה מצביעים לה. האם מתמודדות נשים ראויות מפני שהן אינן נופלות ביכולותיהן ממקביליהן הגברים? או שאולי דווקא בגלל שיש להן נכויות ייחודיות בזכות היותם נשים? יש לי פה נקודות זכות ויתרונות רבים מעל מועמדים אחרים שלהם אין את זה, שגם לא קשורים לעניין המגדר. תראה, מטעמי פמיניסטים בלבד אף אחת לדעתי לא עושה את זה, אבל רבות מהן הסוגיה הפמיניסטית כרוכה חלק בלתי נפרד ברצון שלהם להתמודד, באג'נדה שלהם, בתוכניות שלהם ליישוב. לא כולם אגב הכריזו על זה. מבחינתי בקמפיין אני לא מדגישה את הנשיות שלי, היא קיימת, רואים את זה. אתה יודע, אני לא צריכה להכיל את האנשים בכפית. עניין המגדר לא משחק תפקיד. אני חושבת שכל העניין של הפמיניזם מצטרף לדרך, על הדרך. אבל יחד עם זאת, כשכאישה את מוצאת את עצמך, נלחמת על הלגיטימיות שלך להתמודד לתפקיד כזה, במרכאות, המסומן כתפקיד גברי לכאורה, כן, פה זה נכנס לתמונה ואין לנו ברירה אלא להתמודד עם זה. אני חושבת שבחברה שבה אין למעל מחצית מהאוכלוסייה ייצוג במוקדי קבלת החלטות, אנחנו קודם כל צריכים להביא נציגים של הקבוצה הזאת לאותם מקומות, מבלי לבדוק בציצית של כל אחת, מתוך הנחה שגם הציציות של הגברים שמכהנים בתפקידים האלה, ואנחנו יודעים את זה גם בפועל, הם לא תוארות. נכנסות יותר נשים למוקדי קבלת החלטות, השיח משתנה, סדרי עדיפויות משתנים. אני פתחתי את הקמפיין שלי באיזשהו סלוגן שהיה שנוי במחלוקת, אבל הייתי מאוד שלמה איתו וזה בעצם עשה חלק מהעבודה. הסלוגן, תהי גבר, הצביעי אופרה. המון נשים חיזקו אותי, מה שעמד מאחוריו בעצם זה האמירה שקודם כל אני כאן, אני אישה. 15 שנים לא ניסתה לעשות זאת אף אחת. הסלוגן הזה אבל נועד איפשהו, זה היה ככה די לעורר את השיח הציבורי הזה בסלון, גם לגבר וגם לאישה, וזה עשה את העבודה שלו. למרות משהו בהחלט ציון דרך היסטורי עבור מעורבותן של נשים בזירה המוניציפלית, נראה שיש עדיין כברת דרך עד ייצוג הולם. ראשית, מפני שנשים מתמודדות רק בכ-40 מתוך 257 רשויות מקומיות. שנית, מכיוון שאין ייצוג לחרדיות, ערביות, אתיופיות וגם מקרב קבוצות גיל שונות. ב-22 באוקטובר, הכדור עובר אל הבוחרים והבוחרות. נראה שלפחות עבור כמה מהמתמודדות, הלגיטימציה להתמודד כרוכה באימוץ של השיח הגברי הדומיננטי. אמנם חשוב שמספר רב של מתמודדות בסיבוב הנוכחי אכן יבחרו, אבל המבחן האמיתי הוא כמובן כמה מהם אכן תפענה לקידום שינוי חברתי עבור התושבות והתושבים כאחד.